מצד אחד זה מחויב, מצד שני, אפשר לסגור. מצד אחד זה מחויב, מצד שני זה אפשרי. מה זאת אומרת? ההוא שאומר לך, מחויב שאני אדבר איתך, הכל מאלוהים, אין לנו בחירה. תגידי לו, נכון, אתה צודק, אבל אתה רוצה לחוות את זה, את שואלת אותו. את אומרת לו, ואתה חווה את זה כשאתה מדבר, אתה כאילו תוך כדי שאתה מדבר, אתה חווה שזה אלוהים מדבר דרכך. וכשמישהו זורק עליך אבן, אתה חווה שזה אלוהים מעיף את האבן באוויר עד שנופלת עליך? וכשאתה חווה כאב, צמרמורת, שהיתוש שוקץ אותך, אתה חווה שזה התגלות של אלוהים? אומר לך, הלוואי שהייתי חווה את זה. אז עכשיו, את אומרת לו, אז למה אתה רוצה לחוות את זה? אני אגיד, כן, אני רוצה לחוות את זה. אז תגידי לו, איך אתה יכול לחוות את זה? עכשיו, איך הוא יכול לחוות את מה שהוא רוצה לחוות? על ידי שהוא יחפש יותר את האמת, ששאל את זה, למה זה קורה? האם מחויב שזה יקרה או לא? אז אגיד, כן, מחויב, אבל כל דבר, על כל דבר ודבר הוא צריך להתבונן על האמת. אם על כל דבר הוא יתבונן על האמת, הוא יגיע למה שהוא רוצה. אז בסוף הוא יתחבר אלינו. כי זה לא סותר. כשבן אדם שואל את עצמו מספיק פעמים, האם מחויב שזה יקרה או רק אפשרי, האם מחויב או רק אפשרי, בסוף הוא עצמו מגיע לחוויה שלמה זה קורה. כי עכשיו מישהו רוצה שזה יקרה. אם יש פה קרוס, ובן אדם חושב, יש פה קרוס, למה? כי קודם מישהו שם אותה פה. זה, אז מה זאת אומרת? מה הוא חושב? שהאפשרי הוא מחויב. תראה, אפשרי שיהיה פה עכשיו קרוס, אפשרי שלא יהיה. בן אדם אומר, אני שואל אותה, למה יש קרוס? מה זאת אומרת? כי קודם יהיה את הפה. זאת אומרת שהוא הפך את האפשרי למחויב. הוא חושב שזה שאפשרי שיהיה פה קרוס זה מחויב, כי זה היה פה קודם. אבל זה לא נכון. זאת אומרת, רגע, זה שעכשיו יש פה קרוס, זה אפשרי או מחויב? זה אפשרי. אז למה זה פה? כי עכשיו אלוהים שם את זה פה. מהצד של אלוהים זה מחויב, מהצד שלך זה אפשרי. זה לא סותר. עד רבה, אם אתה נשאל את עצמך על כל דבר, עכשיו יש לי 5 אצבעות, למה יש לי 5 אצבעות? מה זאת אומרת? ככה נולדתי. אבל זה לא נכון. כי שבן אומר, רגע, אבל האם זה מחויב שעכשיו יהיה לך 5 אצבעות? לא, נכון פתאום? קצת 4. זה אפשר, זה אפשר לעשות משהו שהוא קשה מאוד. כאילו אתה מדבר, אתה ממשיך הלאה כזה. אתה רואה פה 5 אצבעות? כן, לא. למה יש פה עכשיו? תקשיב, ציר זמן עם מלא תמונות. יש לנו ציר זמן מלא תמונות. יש פה 5 אצבעות. למה יש פה עכשיו 5 אצבעות? כי יש פה 5 אצבעות. כן, אבל למה עכשיו יש פה? עכשיו, האם זה, אני אשאל, האם זה מחויב שיהיו פה עכשיו 5 אצבעות? או יכול להיות פה 10? זה מחויב על ידי. על ידי מי שאתה רוצה. לא, אף אחד לא מחייב, אז זה לא מחויב. זה לא שאלה. האם קיימת כרגע אפשרות? שלא יהיה פה כיסא, שלא יהיה פה קיר עכשיו. קיימת אפשרות כזאת? אם אני רואה את זה, אז לא חייב. יש אפשרות, אבל אתה לא קיים, כי הוא יכול להגיד על מה שהיא אמרה, אוקיי, נכון, זה אפשרי שיהיו 10 אצבעות, או שלא יהיה קיר, אבל כרגע כן יש 5 אצבעות, וכן יש קיר, וזה המחויב, על זה הוא מדבר. נכון. איך אפשר להתאמת איתו? אז אני מסביר, אני מסביר. נכון, זה מחויב. זה אפשרי שיהיה אחרת, אבל כרגע זה מחויב שזה מה שיהיה. אני רוצה להראות שאין סתירה בין המחויב והאפשרי, אין שום סתירה. בוא ניקח דוגמה, יש פה עכשיו קיר? כן. למה יש פה קיר? כי יש פה קיר. למה? רגע, עכשיו מחויב שיהיה פה עכשיו קיר? מה זה המילה מחויב? האם מוכרח שיהיה פה עכשיו קיר? לא, לא מוכרח. אז למה יש פה? יכול להיות פה לא קיר. האם אתה מסכים איתי מה השעה עכשיו? בוא נבדוק, מה השעה? חכה רגע, תקשיב שנייה. תקשיב. חכה. תקשיב, אני מסביר לך. עכשיו השעה 8 בדיוק. עכשיו אני שואל, האם בשעה 8 יש פה קיר? כן. האם המציאות, מצד המציאות, מחויב שבשעה 8 יהיה פה קיר, או שבתיאוריה בשעה 8 יכל לא להיות פה קיר? יכל לא להיות פה קיר. יפה. אז אם אתה מסכים איתי שמצד הפוטנציאל של המציאות, יכול לא להיות פה קיר. לא, למה יש פה קיר? יכול לא להיות פה. היה יכול לא להיות. היה יכול להיות. בקבור, זוכרה לידש. אני רוצה להתחיל אותך. האם המציאות, יש מציאות, יש לה פוטנציאל מוגבל או אינסופי? אינסופי. אינסופי. עכשיו, מצד הפוטנציאל של המציאות, כרגע יש פה קיר. נכון. לא, לא מצד הפוטנציאל. מצד המציאות, כרגע יש פה קיר. אבל מצד הפוטנציאל של המציאות, האם יש משהו שמכריח שמצד המציאות יהיה פה כרגע קיר, או שמצד הפוטנציאל של המציאות היה יכול להיות פה כרגע אין קיר? היה יכול להיות בעבר, כן. כרגע היא הכריעה שכרגע... לא, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? רגע, עכשיו יש פה. האם עכשיו יכול לא להיות פה? לא. האם יכול... כן, כן, כן. יכול להיות. איך? באותו רגע? לא. אני מבין מה אתה אומר. לא, לא. אני לא שואל האם כרגע אין פה. אה,
יש פה קיר? יש. האם יכול להיות שאין פה? אתה אומר שלא. או שיש או שאין. כן, מקובל. האם יכול לא להיות פה קיר? כן. יש אופציה שלא יהיה פה קיר? בעתיד כן. יכול להוציא לדרך. לא, גם האופציה קיימת גם כרגע. תקשיב, תקשיב, זה לא סתם שאתה, המילים שלך, יכול בעתיד לא להיות פה? נכון, יכול לא להיות. אבל בעתיד זה רק שנייה. לא אכפת לי. אני רוצה להגיד, לא? אתה רוצה להוציא, אני מסכים אותה להוציאה, לא, הוא רוצה עכשיו. הרוב השנייה זה שאתה אומר שאתה. הוא רוצה בוא זמן. אני אסביר לך עוד פעם. קיר יש, יש. האם יכול להיות שאין? לא, כי אתה רואה שיש. בסדר, סגר. עכשיו בוא נשאל. מציאות אינסופית, פוטנציאל אינסופי, מוסכם? כן. יפה. עכשיו, האם יש משהו? למה יש פה עכשיו קיר? עכשיו, בשעה 8, למה יש פה קיר? יש קיר. כי יש פה קיר, זה התשובה. מה זה שאלה? למה? אתה מניח שאלה שבוקיר. אין איזה תשובה. התשובה היא כי יש בוקיר. אין סיבה. לא, אתה לא יודע את התשובה. תגיד לי, אם עכשיו אתה בא הביתה ומישהו שואל אותך למה יש פה קוס, אתה אומר לו כי שמתי את זה פה קודם, לא? מה זה למה? כי יש פה עכשיו. עכשיו הילד שלך שופך, אתה בא הביתה, אתה רואה כל הבית שבור. אתה אומר לו, למה זה שבור? הוא אומר לך, כי זה שבור. מה אתה אומר לך, שבור? אתה אומר לו, אבל למה זה שבור? אתה שברת, מישהו שבר, הוא אומר לך, תקשיב. לא יודע מה אתה רוצה, אתה יודע למה זה שבור? זה שבור, ככה זה, זה הסיבה, נכון, יכל לא להיות שבור, אבל שבור הוא. אתה לא מתעניין למה זה קרה? אז זאת אומרת, לא ברור לך שאם זה פה שבור, זה אומר שמישהו לפני כן שבר? מה, לא ברור לך שיש סיבה בתוצאה, שעכשיו התוצאה היא שזה שבור כי מישהו שבר? אתה עכשיו הולך בחוץ, אתה רואה אין רכב. אתה אומר, למה אין רכב? כי אין רכב, מה זאת אומרת? אין רכב, אתה לא בודק, למה אין רכב? מה זאת אומרת למה אין רכב? אתה בא לשוטר, אתה בא לשוטר, אתה אומר לו, למה אין לי רכב? מה אתה רוצה? אין לך רכב, כי אין לך רכב. מה זאת שאלה הזאת למה אין לך רכב? אבל רגע, אני גם רוצה... כן, תגידי. להבין את זה עד הסוף. אנחנו נסביר את זה עד הסוף. רגע, בפרספקטיבה של סיבה התוצאה יש קיר, כי בנו וכו' וכו' וכו'. אני רוצה שהוא יענה לי את זה. עד השרשרת, אבל בפרספקטיבה של אין סיבה התוצאה, של האחדות, שהכל יכול להיות... כל הפוטנציאל האפשרי. אז יכול להיות שלא היה פה קיר, אבל כרגע בפרספקטיבה של סיבת הוצאה יש פה קיר, ולא יכול להיות שלא היה פה. זה נהפך למחויב. אני רוצה, שנייה, רגע חברים, אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו, בסדר? האמת שלו. אני רוצה שהוא יענה לי את האמת שלו. עכשיו שאתה רואה פה קיר, אתה באמת לא יודע למה יש פה קיר? מה זה כי יש פה קיר? כי בנו אותו שלשום, למה? כי לפני 20 שנה, בשעה 7, מישהו שם אבן ועוד אבן ועוד אבן, ואז זה נשאר שם. זה לא נכון, זה לא תשובה. אני יכול להבין, אני אסביר לך למה... זה כמו לשאול, למה החלון סגור? כי הוא סגור. מה זאת אומרת? אתה סגרת אותו קודם, לא? מה זה כי הוא סגור? נכון. למה אתם חולצה לבנה? כי חולצה לבנה. לא חולצה שחורה, חולצה שחורה. מה זה למה אתם חולצה לשחורה? כי מישהו שם חולצה שחורה, אחרת אתם נשים חולצה כחולה. מה זה קשר יש חולצה שחורה? נכון? אבל יש משהו במשהו. רגע, שנייה. אז אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה, כאילו... אני רוצה להסביר למה אני עונה ככה. בוא נעשה ככה, מישהו עכשיו מחייג, אתה עכשיו? אתה לחוץ? לא. בוא נגיד, גם אם כן זה גם בסדר. בוא נגיד שאתה עכשיו שומע... זה חוסר סבלנות, זה לא בסדר. יש לך חוסר סבלנות? כן. גם בסדר, עכשיו אני... בוא נגיד שעכשיו הטלפון שלך מצלצל. עכשיו הוא מצלצל, אתה רואה מופיע מספר על הצד. אני שואל לך, למה מופיע המספר הזה? מה אתה עונה לי? כי מישהו צלצל על המספר הזה. נכון. יפה. זאת אומרת שאתה חושב שזה שלפני 5 שניות מישהו לחץ והקיש מספר מסוים, זה מחייב את זה שעכשיו מופיע מספר הזה על הצד. אני מבין. נכון, נכון. נכון, נכון, אבל אני לא מבין. בסדר, נכון. זה נכון, זה מפרספקטיבה מסוימת. מפרספקטיבה מסוימת. יש עוד פרספקטיבה שאני חושב. אני מדבר על הפרספקטיבה הזאת. הפרספקטיבה הזאת. כן, יש לי גם פרספקטיבה שחושבת שיש סיבה לתוצאה, כמו שאתה מציג. יפה. יש עוד לך, רגע, חכה. כל האנשים בכדור הארץ חיים על הפרספקטיבה הזאת. נכון. למה המזגן דולק? הדליקו אותו קודם. מה זה למה הוא דולק? למה הוא דולק? הדליקו אותו. עכשיו, בן אדם שחי מפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אתה צריך לשאול. האם התוצאה מחויבת מהסיבה? האם הסיבה מחייבת את התוצאה? האם יכול להיות מצב שלפני 5 שניות מישהו היה מחייג, ועכשיו לא היה צלצול? יכול להיות. זאת אומרת, איך יכול להיות? עכשיו בוא ניקח יותר מזה, נגיד שעכשיו אני לוקח מים ושופך אותם לרצפה. אוקיי, ויש על הרצפה מים. עכשיו, אתה רואה את המים על הרצפה. עכשיו, שואל שלך, למה יש מים על הרצפה? אתה אומר לי, כי שפכת.
עכשיו, בוא נלך יותר מזה, נגיד שתוך כדי שאני שופך, אתה רואה את המים נשפכים. אני אומר לך, למה הם נשפכים? זאת אומרת, כי אתה שופך אותם. עכשיו, האם זה שאני שופך אותם, האם זה שאני מחזיק כוס ככה עם מים, האם זה בכלל שמיים יהיו פה? אבל אני אגיד כן, מה זאת אומרת? אבל אני אגיד כן, למה כן? מה זאת אומרת? יש חוקי פיזיקה, שחוקי הפיזיקה אומרים שאם אתה שופך, אז זה יהיה על הרצפה, זה כוח המשיכה. אבל האם יש משהו שמחייב את חוקי הפיזיקה להיות כפי מה שהם, ומה קוראים לכך שחוקי הפיזיקה יהיו ככה? לא, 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 אנחנו קודם מסכים שבפרספקטיבה של סיבה תוצאה, אנחנו מלבשנו את זה במילים של חוקי פיזיקה. אבל אנחנו מגלים חוקיות. אנחנו רואים שהחוק, לא החוק אומר, יש חוק, יש... יש סדר, ככה זה המבנה, כששופרים מים אז נשבחים. כן, השאלה היא, האם המבנה הזה מחויב? האם מחויב שיהיה מבנה כזה?